אוקיי, אז בואו נדבר רגע על כל המסרים שנמצאים סביבנו. אני מדברת על הכל, מהתפריט בבית הקפה השכונתי ועד ללוח המודעות במשרד. האמת היא שרובם, בואו נודע בזה, עדיין די תקועים בעבר. הם סטטיים, מודפסים, וכל עדכון קטן עולה לא מעט כסף. אבל מה אם אפשר היה לשנות כל מסר כזה? פשוט ככה, ברגע. בדיוק לזה אנחנו נצלול היום. נראה איך צגים דיגיטליים פשוט הופכים את כל התקשורת החזותית שלנו למשהו שהוא חי, חכם ומיידי. טוב, כדי להבין באמת את גודל השינוי, בואו נשים את זה אחד מול השני. פעם כל שינוי קטן, ולו הכי קטן, דרש הדפסה, עלויות, זמן, הכל היה מסורבל. היום, בעולם הדיגיטלי, הכל קורה אחרת לגמרי. זה דינמי, זה יעיל וזה מיידי. זה בעצם המעבר מעולם שהוא מאוד מוגבל, לעולם של אפשרויות כמעט בלתי נגמרות. אז בואו נתחיל מהבעיה, מהשורש. מה הם בעצם המגבלות האמיתיות שעסקים וארגונים חווים כשהם עדיין מסתמכים על חומרים מודפסים וסטטיים? תחשבו על בית קפה, דוגמה קלאסית. כל פעם שרוצים להוסיף מנת היום או להכריז על מבצע חדש, צריך להדפיס תפריט חדש. עכשיו, זה לא רק עולה כסף בכל פעם מחדש, אלא שזה יוצר חוסר גמישות פשוט מוחלט. מה שמוצג היום נשאר שם עד להדפסה הבאה, אין משחק. והנקודה המכרעת היא שזה לא נגמר רק בהדפסה. ממש לא. צריך פיזית להגיע לכל שלט, בכל סניף, ולהחליף אותו ידנית. זו עבודה, זו לוגיסטיקה, זה כאב ראש. ובעולם שזז כל כך מהר, תהליך כזה, הוא פשוט לא עומד בקצב. וכאן כמובן נכנס הפתרון. פתרון שהוא גם עוצמתי וגם גמיש להפליאה. השילוט הדיגיטלי. הגיע הזמן להיפרד מהמגבלות של העולם הסטטי. בואו נחזור לאותו בית קפה, אבל הפעם נראה את הפתרון בפעולה. במקום נייר יש מסך דיגיטלי, מנת היום היא מתעדכנת בלחיצת כפתור. רוצים להציג תמונה ממש מפתה של הקפוצ'ינו החדש? אין שום בעיה. התוכן פתאום חי, הוא מושך את העין, והוא תמיד, אבל תמיד, רלוונטי. אז בואו נתחיל מהקלאסיקה, המסך צמוד הקיר. תחשבו על תפריט דיגיטלי במסעדה, או לוח טיסות בשדה תעופה. הוא חייב להיות חד וברור, וזה בדיוק מה שרזולוציית 4K נותנת. והכי חשוב, הוא בנוי לעבוד מסביב לשעון 24/7, בלי שום הפסקה. המסר פשוט תמיד יהיה שם, חד וברור. אבל לפעמים צריך משהו עם קצת יותר נוכחות, נכון? מסכים עומדים, מה שנקרא קיוסקים, הם בדיוק הדבר הזה. הם ניידים, אפשר למקם אותם בלובי, בכניסה לחנות, בכל נקודה אסטרטגית שרוצים, כדי ליצור אימפקט מקסימלי. וזה, תראו, ממחיש בצורה מבריקה את הגמישות העיצובית. לא כל מסר מתאים למסך רחב. לפעמים צריך תצוגה אנכית, גבוהה כזאת, ממש כמו פוסטר. הגמישות הזאת פשוט מאפשרת להתאים את התצוגה באופן מושלם גם למסר וגם לחלל עצמו. אוקיי, אז עד עכשיו דיברנו על תקשורת שהיא חד-כיוונית. המסך מציג, אנחנו רואים. בואו נעלה שלב ונראה איך כל זה הופך למעורבות דו-כיוונית אמיתית עם מסכי מגע אינטראקטיביים. זאת שאלה שמשנה את כל כללי המשחק. כי תחשבו על זה רגע, מה אם במקום רק להציג מידע, המסך היה בעצם מזמין אותנו לגעת, לחקור, ליצור? המעבר הזה מצפייה פסיבית להשתתפות פעילה, זו המהפכה האמיתית פה. והתשובה נמצאת ממש כאן בתמונה. במקום לוח וגיר, יש לנו מסך מגע חכם. במקום מצגת פסיבית ומשעממת, יש מרחב עבודה משותף. זה משנה לחלוטין את הדרך שבה אנחנו לומדים ועובדים יחד. אז מה בעצם הופך את כל הקסם הזה לאפשרי? זה שילוב של כמה דברים. קודם כל, טכנולוגיית מולטי-טאץ' מתקדמת, שמאפשרת לכמה אנשים לכתוב ולצייר יחד, בו זמנית. אפשר לשדר תוכן מהמחשב או מהטלפון באופן אלחוטי לגמרי, בלי כבלים. העטים המגנטיים נותנים תחושה ממש טבעית של כתיבה, ובדגמים מסוימים יש אפילו מצלמה ומיקרופון מובנים, שהופכים כל חדר למוקד ועידת וידאו משוכלל. אוקיי, אז יש לנו עכשיו מסכים מכל הסוגים, מפוזרים במקומות שונים. איך מנהלים את כל הדבר הזה? כאן אנחנו חושפים את המערכת שקושרת הכל יחד. העוצמה האמיתית נחשפת בדיוק בתרשים הזה. תחשבו על זה. ממחשב אחד במשרד הראשי אפשר לשנות את מבצע הבוקר בבית הקפה בתל אביב, לעדכן את לוח המודעות במפעל בחיפה, ולהעלות מצגת חדשה לחדר הישיבות בירושלים. הכל קורה באופן מיידי, מרוכז וחכם. והמוח מאחורי כל הרשת הזאת היא תוכנה בשם הייק סנטרל פוקסיין.
בגדול זו פלטפורמה אחת שעושה הכל, מעיצוב התוכן עצמו, דרך קביעת לוחות זמנים לפרסום ועד לניהול טכני של כל מסך ומסך ברשת. והתהליך עצמו הוא פשוט להפליא, הוא מתחלק ל3 שלבים. קודם כל, מעצבים את התוכן. אחר כך, מתזמנים. אפשר למשל לקבוע שמבצעי בוקר יופיעו אוטומטית בין 8 ל-11 בבוקר, ומבצעי צהריים יחליפו אותם. והשלב האחרון, שהוא אולי המדהים ביותר, זה ניהול המכשירים עצמם. המסך בסניף רחוק מדי בעיר, אפשר להמם אותו מהמשרד. צריך לעדכן תוכנה, לחיצת כפתור אחת. זו שליטה מלאה, מכל מקום. וכאן מגיעה נקודה שאולי הכי תפתיע אתכם. כל העוצמה הזאת, כל יכולות הניהול המטורפות האלה, מגיעות בחינם עבור עד 5 מסכים. זה הופך את כל הטכנולוגיה הזאת לנגישה באופן בלתי רגיל, גם לעסקים קטנים. אז אחרי שראינו את כל האפשרויות, בואו נעשה רגע סדר. איך בוחרים את המסך הנכון לכל צורך? הטבלה הזו היא בעצם כמו מדריך מהיר. צריכים להציג תפריט או מידע כללי, לכו על מסך שילוט דיגיטלי סטנדרטי, כזה שנועד לעבוד בלי הפסקה. המטרה היא עבודה משותפת, בישיבה או בכיתה, ברור שמסך אינטראקטיבי הוא התשובה. רוצים לתפוס את העין של כולם בכניסה? הקיוסק העומד יעשה את העבודה. ויש אפילו פתרון סופר אלגנטי לניהול חדרי ישיבות, שמראה לכולם אם החדר פנוי או תפוס. בסופו של דבר, לא מדובר במוצר בודד, אלא באקוסיסטם שלם, מערכת שלמה. והמטרה של כולה היא אחת, להפוך את התקשורת שלנו ליעילה יותר, מרתקת יותר ומודרנית הרבה יותר. והסלוגן הזה, Display the Future, או להציג את העתיד, הוא מסכם את כל מה שדיברנו עליו בצורה מושלמת. זו לא רק טכנולוגיה, זו פשוט דרך חדשה להסתכל על תקשורת חזותית. וזו השאלה שאיתה נסיים, שאלה שמעוררת מחשבה. עם כל הכלים והאפשרויות האלה, איך ייראה העתיד של המסרים, הפרסום ושיתוף הפעולה בעולם שלכם?